תסתכלי. זה המטבח. ענק. כמעט כמו שהיה לך במקסיקו. זה הסלון כאילו. סלון יפה, נחמד, גדול. אני לא מבין איפה הוא השולחן לאכול. פה כנראה השולחן. פה יש לו משהו. זה משהו. פה יש לך מרפסת, רצית מרפסת. ויש לך מרפסת. בנימין, תסביר על זה. על הלכלוך ועל הקירות וזה, אם תחליטי שכן, הם יצברו. לא. אתה לא מסביר טוב. מה? אתה לא מסביר טוב. מה? שזה כאילו, שצריך להסתכל רק על הגודל, שיש עוד דירה כאילו כזאת שנראית יותר טוב, ואפשר להתעסק עם כל לסייד וזה, באזור יותר נחמד. אבל בעיקרון זה הגודל, איכשהו. זה החדר שלך? בקצר, יש אור? אין אור. פתח חלום. פתח חלום. אוי, רגע. כן. פה, תשמעי. פה היו כל המלחמות. קטן מאוד מאוד מאוד. אמא, אל תסתכלי על הניקיון. בואו נתקלח בעזרת השם. מאוד יפה, מקושט. זה מעצב, כאילו זה הכל, לא? יש מזגן. וזה החדר שלי. של בנימין. תגיד ביי. ביי עם הנשיקות.